בשנים האחרונות הרבנות סופגת הרבה מאוד חיצי האשמה באשר לטיפול לא נכון בכל מה שקשור לדת ומדינה. הרבה זוגות בוחרים להתחתן לאו דווקא ברבנות, בוחרים לעשות את זה באופן אזרחי, אולי בקפריסין, אבל עכשיו יש משהו חדש, ישראלים שמתחתנים בישראל, בחתונה על פי ההלכה, אבל בניגוד לחוק, ואנחנו רוצים לנסות להבין מה זה בכלל אומר. שלום לך, רב צ'אק דוידסון. שלום, שלום. ואתה ראש תחום חתונות במיזם חופות, שזה בדיוק המיזם שאנחנו מדברים עליו, שלום לך. שלום. ושלום גם לך, רב שמואל ביסטריצקי. שלום וברכה. רב, שליח חב"ד בסביון, ואני חושבת שכולנו מכירים קצת את הסיפור הזה בגלל המעצר של אותו רב שהשיא זוג על פי ההלכה, לפי כל כללי הדת, ונעצר. וזה ישר מחזיר אותנו לסיפור הזה. כלומר, אתה, כשאתה משיא עכשיו זוגות, אתה בעצם מסתכן במעצר. זה לא נכון. א', אותו רב לא נעצר, אלא עוקב לחקירה. אבל מה שחשוב לענייננו, אנחנו בחופות, לפני שהשקנו את המיזם, התייעצנו בהתייעצות משפטית של במחלקה המשפטית של ארגון שנקרא איתים, עמותת איתים, ואנחנו דואגים ועושים כל הפעילות שיהיה לנו במסגרת החוק. אנחנו לא עוברים על שום חוק ודואגים לעשות את זה. קודם כל, אנחנו עמותה, אנחנו חייבים לעבוד על פי הכללים. לדעתי זה חוק שראוי לעבור עליו, אנחנו לא עוברים על זה. אתם לא עוברים על החוק, אז מה בעצם אתם עושים למי שמתקשה להבין? כי אנחנו אתמול מדברים בעצם על הנושא הזה בהרחבה, אומרים שאתם מסתכנים במעצר. אתה משיא, כשאתה מגיע לחופה של זוג, מה בעצם קורה שם? אז אני אתן לך דוגמה, כן? מי שמתגייר, למשל, חתן מתגייר אצל הרב דוד סתיו, כן? ראש מערך של צוהר. הוא יהודי לכל דבר, נכון? הוא יהודי, הוא יהודי על פי ההלכה. צוהר, הרבנות, לא יחתן אותם. לא יחתן אותם. החוק דורש לרישום שכל זוג יירשם. זוג כזה לא יכול להירשם. אנחנו לא יכולים לרשום אותם. ולכן זה בהחלט במסגרת החוק. הרב ביסטריצקי, אתה שומע את הדברים האלה, כביכול נשמע שזה הוגן, ראוי ועל פי הלך? לצערי, הרבה ממה שהם מדברים במדינה, במיוחד בתקופה האחרונה, באמת קצת נותן אור שלילי על הרבנות. הרבנות מנסה, בעיקר הרבנים, להוביל את הדבר הזה בצורה מהירת פנים, לקרב, אבל יש דברים שצריך לתקן. לכן אני בא ואני אומר, בדיוק כמו שכל מוסד אחר במדינה צריך לעשות בדק בית, תמיד הרבנות מתקדמת, אמנם לא בקצב שהציבור רוצה, אבל מצד שני, גם הזוגות, כמו שהם הולכים לחפש את הדי-ג'יי שמתאים להם, או את הטעימות, אז להשקיע עוד קצת, שיבחרו את הרב שיסביר להם, שיעשה להם הכל בצורה נעימה, והדבר אפשרי. הדבר אפשרי, הדבר לא כל כך קורה, וכאן נכנסת עמותת חופות בעצם לתוך הסבך והבטווח הזה. אתה תומך בפעילות הזאת שלהם? אני תומך בכל מי שמקרב לבבות, אבל אני אתן לך דוגמה. אם יש בעיה במשרד הפנים, זה לא אומר שאני צריך לפתוח משרד הפנים חדש. אני מאמין שאפשר את כל הכוחות הללו להכניס לתוך כותלי הרבנות, לסדר את הדברים, אבל חייבים לעבוד בצורה מסודרת. יודעת למה? כי עוד הרבה שנים אני רוצה שהבן שלי יתחתן עם הבת שלך, חייב להיות רישום מסודר. ואם אין רישום מסודר, אנחנו לא יודעים לאן הפנינו מועדות. הרב דוידסון, אתם עושים דברים באופן לא מסודר. אתם, אתה יודע, עבודה כמעט חפרית, לפי מה שאמר הרב ביסטריצקי. ממש לא, הכל מסודר אצלנו. יש לנו רשימות של כל מי שמתחתן. אנחנו דואגים שכולם יעברו בירור יהדות אצלנו. הרבנות מכירה בהם? מכירה במי? בנישואים הללו? לא. אז המדינה לא מכירה בהם בעצם? המדינה מכירה בחלק מהם. יש שתי אופציות לזוגות שמתחתנים בחופות. הם יכולים לטוס לקפריסין או ללס וגס ולהתחתן אצל חקיין אלוויס, אז המדינה תכיר בזה, או הם יכולים לחיות כידועים בציבור. אז למה, אז אני אשאל אותך, למה חקיין אלוויס ולס וגס טוב למדינה, וגירושים יהיו על פי הרבנות אחר כך, והרב שיושב כאן לצדך לא מספיק טוב? יש דברים שהרבנות החליטה, קריטריונים מאוד ברורים. אנחנו הולכים כמו תורת ישראל, התורה נאמר עליה וחי בהם, לא ושימותו בהם. התורה לא באה להקשות, יש לנו מסורת יפה. צר לי מאוד על הדבר הזה, על הרוח הדיבור, אבל אנחנו צריכים להשקיע, ואני אומר גם קורא לרבנים, צריך להשקיע, לקרב את הלבבות. הדבר אפשרי, רק אפשר להכניס הכל בצורה מסודרת, על מנת לעשות את זה כדת משה וישראל. בואו נצרף מישהי שעברה את כל הסיפור הזה, אני מניחה שאולי היא גם עברה דרככם. שלום לך, מורן ליפשיץ. היי, שלום. קלה בישראל, קודם כל, ברכותינו. תודה
תודה רבה. למה החלטת להתחתן שלא בשער הראשי, ברבנות הראשית? אני ניסיתי דרך הרבנות, אבל נתקלתי בקשיים. איזה קשיים? הייתי צריכה לעבור תהליך שקוראים לו בירור ידע. כן, מורן, אנחנו מתקשים לשמוע אותך, אבל בינתיים רואים את תמונות החתונה שלך. מורן, שמעת אותנו? טוב, אנחנו מיד ננסה ליצור קשר עם מורן. אז כמו ששמעת כאן, לא כל כך פשוט. ואני חושבת שאני מכירה את זה כמעט מכל זוג שמחפש להתחתן בישראל, גם בלי שהוא עבר גיור וגם בלי שום קשיים אחרים. למה אתם מערימים קשיים? ואולי הפתח הזה הוא פתח נכון, פתח של קירוב לבבות, והוא על פי הלכה, לא עם אלוויס. אני מחייך בגלל שהטלפונים יומיומיים שמגיעים אליי זה, הרב תוכל לחתן אותנו, אבל בלי הרבנות. אני אומר להם, אין בעיה, נעשה חופה גדת משה וישראל, בואו נדבר. כאשר יושבים, מדברים, מסבירים, מסייעים לזוגות לעבור את התהליך שנראה קשה, ואולי במקומות מסוימים באמת קצת מקשים, הכל אפשרי. אני חייב לציין שרבנויות בכל הארץ משקיעים בדבר הזה, מסייעים לזוגות, והדבר הזה הולך תהליך, עובר תהליך שאני מקווה שהוא יסתיים, בצורה כזאת שכולם יוכלו להתחתן ברשימה אחת מסודרת. טוב, זה כמעט נשמע כאילו הכל פה אוטופי ומקסים, אבל הרב דוידסון, אתם מקבלים איומים גם? איומים? לא. זולים קצת כללות, אבל איומים. כללות? מצד מה? מצד רבנים מסוימים. מה אומרים לך? אני אפיקורס, אני הולך לגיהנום, דברים שלא, באמת לא חשוב לי. שאתה הולך לגיהנום כי אתה מחתן זוגות בישראל. כן, אבל אני לא אלוויס בלאס וגאס, נכון. זה, אתה חושב שזה בגלל שאתה לא רב אורתודוקסי? אני רב אורתודוקסי. אתה כן רב אורתודוקסי. הוא, רב אורתודוקסי לכל דבר. אני חייב להגיד מה... שמורן דיברה עליה. בדיוק. את יודעת ש4,000 זוגות כל שנה נשלחים לבירור יהדות, לפי הנתונים של הרבנות עצמה, 98% עוברים את זה בהצלחה. זה מיותר לחלוטין. הרב עבד יוסף פעם לפני 25-30 שנה, פסק שמי שאומר שיהודי נאמן, אלא אם כן יש סיבה מבוססת לערער באמינות שלו, מקובל אם הוא אומר אני יהודי, והרב יצחק יוסף הבן שלו, כן. שולח 98%, סתם, זה פיקפוק יהדות, זה פיקפוק לא בירור יהדות. ללא ספק, כמו שאנחנו יודעים, יש אנשים שהמשפחה שלהם נספתה בשואה, אבל אחר כך צריכים להוכיח שהם יהודים. מורן, אנחנו חוזרים אלייך, התחלת לדבר על בירור היהדות שנאלץ שלום. לעבור. נכון, אני נאלצתי לעבור בירור יהדות. הדולת, כי ההורים שלי מאזרבייג'אן, אז, ולא הייתה להם כתובה. אז הייתי צריכה להגיש הרבה מסמכים, ובעצם התעודת לידה של סבתא שלי נשלחה לאותנטיקציה, ועד היום לא קיבלתי תשובה. זה היה, לדעתי, בסביבות נובמבר, אוקטובר, משהו כזה כששלחנו, ובדצמבר קיבלנו שהיא מוחרמת, ועד היום ניסיתי גם באפריל לברר מה קורה, גם בשביל ההחזרה של המסמך אליי פשוט. אני אתכם לא שומעת, אז אני מקווה שאתם שומעים אותי. כן, כן, אותי. אנחנו שומעים את הסיפור שלך. אוקיי, אוקיי, סליחה. אז נהיה לי את המשיח גם פשוט כדי לדעת אם אני יכולה לקבל את המסמך בחזרה. אבל כל אחד מפנה אותי לגורם השני, ועד היום אין לי תשובה לגבי זה. אז אני כביכול עדיין בתהליך עצמו. את עדיין בתהליך עצמו, אבל לא חיכית, לא המתנת לתשובה הזאת על תעודת לא. הלידה, והלכת לעמותת חופות. איזה תגובות קיבלת? האמת שקיבלתי תגובות מאוד מחבקות. לא יודעת, יכול להיות שסביבנו, סביב החברים שלנו, זה דבר שהוא הגיוני היה לעשות באותו רגע. אף אחד לא חשב אחרת. היה לנו מאוד חשוב שיהיה טקס יהודי. וזהו, לא יודעת להסביר. תגידי, נרשמתם, התחתנתם גם בחתונה אזרחית? נרשמתם בישראל? אנחנו לא קיבלנו שום תגובה. אנחנו ידועים בציבור. אתם ידועים בציבור. תגידי, מה התחושה הזאת שבמדינת ישראל, את ישראלית, זאת אומרת, כמובן שאי אפשר לחשוד בך שאת לא יהודיה או לא ישראלית לכל דבר, מה התחושה שלך שאת צריכה לחפש במחשכים כדי להתחתן? התחושות שלי הן בעיקר כעס. זה היה תהליך שהוא קשה, בטח לפני אירוע כל כך חשוב כמו חתונה. התחלתי אותו בהרבה אהבה ובהבנה, ושלחתי את כל המסמכים שצריך והכל. אבל תוך כדי התהליך זה כבר נהיה קשה, וזה היה נהיה לחוץ. והיום העובדה שאף אחד לא יודע להגיד לך תשובה, ואני מקבלת מיילים...
ספציפית מהמקום שדרכו עשינו את הבירור יהדות, כמו המשטרה לא עובדת אצלי, או דברים כאלה, זה מאוד קשה, זה מאוד מכיס. זה לא ספק, אבל מורן, אנחנו בכל מקרה רוצים לאחל לך שוב מזל טוב, ושתבנו בית בישראל, בית יהודי וישראלי לכל דבר. תודה רבה לך שדיברת איתנו. ותודה רבה גם לכם, הרבנים היקרים שהגיעו אלינו לאולפן. צר לי לשמוע את מורן, באמת סיפור כואב. אני מניחה שזה לא הסיפור היחיד שאתה שומע. אבל זה תפקיד באמת של הרבנים, לבוא יותר לקראת החתנים והקלות, ואני אומר לך שוב, הדבר אפשרי, הוא קורה, צריך לחזק גם את האור החיובי, ולא רק לדבר על הצד השלילי. אתה באמת הבאת האור חיובי, הרבה פעמים אני אגיד לך, רבנים שמגיעים אלינו לאולפן, או רבנים שאנחנו נתקלים בכל מיני סיטואציות אחרות, משמיעים קולות אחרים לגמרי, קולות הרבה פחות מהירים, אז תודה רבה על האור הזה, ונקווה שדברים ישתנו, ויהיה יותר קירוב לבבות. תודה רבה לכם.